אני בטוח שכולנו אוהבים בעלי חיים ונעשה הכל כדי להתקרב אליהם. אני יודע שלרובנו יש בעלי חיים בבית כמו כלב או חתול או אפילו תוכי. אבל כמה מאיתנו רוצים יותר? מי לא היה רוצה לבלות קצת זמן עם אריות ופילים? אבל מן הסתם שלהתקרב לחיות האלה זה די מסובך. אתם יכולים ללכת לספארי או לצלול ולראות כרישים, אבל המקום הבטוח ביותר לראות חיות בר זה בגני חיות. אבל גם בגני חיות דברים לא יכולים להיות הכי בטוחים. בסרטון של היום נראה לכם את 10 הפעמים שהזכוכית כמעט נשברה. אתם תראו כמה אנשים ברי מזל שהיו שנייה מחוויה לא נעימה. במקום העשירי, הדוב והמכונית. אולי לא כל הרשימה שלנו קשורה לגני חיות. המקרה הזה קרה בפארק שבקליפורניה. בן אדם הכלב שלו מצאו דוב שמשוטט לו על הכביש, שזאת חיה די מוכרת בפארק שם. וכמו כל בן אדם נורמלי, הבן אדם הוציא את הטלפון שלו וצילם. אבל הדוב לא היה מוכן ללכת. למעשה, הוא רק התקרב והתקרב עד שהוא כבר טיפס על המכונית. לבסוף הדוב ויתר ועזב אותם. במקום התשיעי, הגורילה שבנברסקה. ביקורים בגני חיות אמורים להיות כיפים ומחנכים בזמן שמקרבים אותנו לחיות שאנחנו אוהבים. אבל גם זה יכול להפוך לאלים במיוחד, אחרי הכל הם חיות. אנחנו לא יכולים לצפות מהם להתנהג איך שאנחנו רוצים. והסרטון שנראה לכם הוא דוגמה מוכחת. הגורילה הזאת שבנברסקה לא אהבה במיוחד את האורחים. אתם יכולים לראות את האנשים נהנים, אבל הגורילה לא הייתה כל כך שמחה. ובתוך שניות הגורילה קפצה על הזכוכית וגרמה לה להסתדק. במזל הזכוכית לא נשברה, אבל אני די בטוח שהסיפור היה יכול להיגמר אחרת אם הגורילה הייתה ממשיכה לפגוע בזכוכית. במקום השמיני, אריה בספארי. אחת מהחוויות הכי מיוחדות זה הספארי באפריקה. להיות באמצע הטבע ולראות חיות נדירות. אבל בשביל חלק מאיתנו, אפריקה היא די רחוקה ויקרה. הסרטון הזה צולם בספארי שבגואטמלה. בסרטון רואים את אריה נתלה על הגלגל הספר של המכונית ולא משחרר. הנהג ניסה לנסוע משם, אבל אריה לא שחרר. אבל דבר אחד בטוח, אנשים היו שמחים שזה לא היה הם בתוך הפה שלו. במקום השביעי, אריה בגן החיות. הנה לכם עוד סרטון על אריות. מן הסתם שיהיה יותר מסיפור אחד על החיות החזקות האלה. הסרטון הזה צולם בגן חיות. אתם יכולים לראות איך הילדה הקטנה הזאת מנופפת לאריה. ומחכה שהוא יסתכל עליה. תנחשו מה? הוא יסתכל עליה. תודה לאל שהייתה שם זכוכית שפרידה בין אריה הרעב לילדה הקטנה. בתוך שניות אריה זינק על הזכוכית ומן הסתם שהילדה הקטנה התחילה לבכות. במקום השישי, דוב הקוטב והילדה. זה נראה כאילו גן חיות מראה לילדים שחיות הן לא חברותיות כמו שהן. בסרטון הזה תוכלו לראות איך הילדה הקטנה התרגשה שהיא ראתה את הדוב. אז הילדה הוציאה את הצעצוע שלה והראתה אותו לדוב. אבל הדוב כנראה ראה את זה בדרך שונה והתנגש בזכוכית. ההורים של הילדה משכו אותה והמשיכו הלאה. מזל שהייתה שם את השכבה האהבה הזאת של הזכוכית בין הילדה והדוב. אבל עדיין זה מפחיד. במקום החמישי, הקוף שניסה לברוח. עד עכשיו התמקדנו בחיות פראיות כמו אריות ודובים, אבל אנחנו לא צריכים להעמיד ברקם של החיות הקטנות יותר. החיה הזאת היא קוף לבן. הוא היה בגן חיות בסין. בסרטון הזה אתם יכולים לראות את הקוף מנסה לשבור את אחת הזכוכיות עם אבן חדש שהוא מצא בכלוב שלו. אחרי כמה מכות על הזכוכית היא נשברה לחתיכות. הוא לא הצליח לברוח, אבל בעלי גן החיות היו צריכים להחליף את הזכוכית. אחרי התאונה הם הוציאו את כל האבנים מהכלוב שלו ושל שאר הקופים. במקום הרביעי, השימפנזה בגן החיות. הנה עוד סרטון שמראה שקופים הם די חכמים. ב-2018 קבוצה של ילדים היו בטיול בגן החיות הזה ביוסטון, ששם הם פגשו את אחת השימפנזות הפחות חברותיות. בסרטון אפשר לראות שהילדים מנסים לעצבן את אותו השימפנזה,
ובטוחים שהוא לא יעשה להם כלום. אבל אתם יכולים לראות איך הוא מנסה לשבור את הזכוכית ולהגיע לצד השני. אתם יכולים לראות איך הוא בועט ונותן מכות לזכוכית במטרה לשבור אותה. במקום השלישי, הכרישים בקניון. המקום הבא ברשימה שלנו הם כרישים רעבים. לפני שאני מספר לכם את הסיפור המטורף הזה, תנו לי להעביר משהו. הכרישים האלה הם בתוך קניון. בסרטון הזה אתם יכולים לראות אישה מחליקה ונופלת לתוך האקווריום שלהם בדיוק בזמן ההאכלה שלהם. במזל האישה חולצה לפני שמשהו מפחיד היה יכול לקרות. אם מסתכלים לעומק, אפשר לראות שמישהו השאיר את האקווריום שלהם פתוח. במקום השני, הנמר שבגן החיות. מי שהיה בגן החיות יודע שבשביל לתפוס תמונה עם החיה ברקע זה די קשה. אבל זה לא היה הסיפור עם הילד החמוד הזה בגן החיות, שניסה לצלם תמונה עם הנמר ברקע. אבל מה שהילד לא ידע זה שהנמר ניסה לאכול אותו. אני לא רוצה לדמיין בכלל מה היה קורה אם לא הייתה שם את הזכוכית הזאת. במקום תמונה, הילד יצא משם עם סרטון וחוויה שהוא לא ישכח לעולם. לפני שנמשיך בסרטון, אני אשמח אם תיתנו סאב ולייק ותשתפו את הסרטון. אתם לא יודעים כמה זה עוזר. במקום הראשון, הקרנב ומכונית הזברה. אם אתם עוקבים הרבה זמן אחרי הערוץ שלנו, אתם יודעים שאנחנו שומרים את הכי טוב לסוף. לקרנף הזה היה די קשה להתאקלם בסביבה החדשה שלו בגרמניה. ופעם אחת, מכונית בצבעי זברה עברה באזור של הקרנפים. כשהוא קלט את זה, הוא הפך את המכונית באוויר. בסופו של דבר, הקרנף הפסיק והנהג הצליח לצאת בחיים. תודה רבה שצפיתם, עד כאן, טופ 10.